אז תגידו יצא לכם לצאת עם הכלב בימים האחרונים חם רצח, השמש קופחת, ומה לעשות, הקיץ כאן, והוא כאן כדי להישאר. אז אני רוצה שבסרטון הזה ניכנס לכל הטעויות שאנחנו עושים עם הכלבים, בלי לשים לב, ונדע איך אפשר לשנות את זה, ואיך באמת נכון לטייל עם הכלב שלנו בקיץ. חברים, לפני שאנחנו צוללים פנימה, סופר חשוב לי להעלות את המודעות לכל בעלי הכלבים, וכל מי שיוצא, בעיקר עכשיו עם השרב שתוקף אותנו, אז בבקשה תעשו לייק בשביל שזה יקדם את הסרטון באלגוריתם, וכמובן שתעשו ש... ותחלקו עם כל מי שיש לו כלב וכל מה שאתם מכירים שזה דברים שהם מאוד מאוד חשובים. אז הדבר הראשון שהוא סופר טריוויאלי אני פשוט הרי יכולה לבוא ולהגיד לכם אל תצאו בשעות החמות נכון? סופר חכם אבל מה לעשות קודם כל הסרטון היה נגמר פה וכפי שאתם רואים הוא לא נגמר פה ודבר שני החיים לפעמים נכנסים באמצע ואנחנו לא יכולים לצאת רק כשאין שמש בחוץ אז מה כן כדאי שנעשה ואם כבר יצאנו החוצה מה הסימנים שסופר סופר חשוב שנשים לב אליהם, בשביל שהטיול שלנו ושל הכלבים שלנו יהיה הרבה יותר כיף ונעים. אז הדבר הראשון שבואו נדבר עליו זה תספורות, חברים, יש פה מישהו שמספר את הכלב שלו בקיץ כי הוא חושב שחם לו, אני מאוד אשמח אם תכתבו לי בתגובות. אני רוצה שניכנס פה לדבר שהוא מאוד מאוד חשוב. קודם כל אין לי שום בעיה עם זה שאתם מספרים את הכלב, זה מבורך, בעיקר אם יש פרווה כפולה, ומי כמוני יודע שזאת עונת הנשירה. ואין מה לעשות, צריך לספר את הכלבים שלנו, אבל, ואני שמה פה כוכבית מאוד מאוד גדולה, שימו לב אצל מי אתם מספרים את הכלב. כי לעשות תספורת שהיא קצוצה לגמרי ולכלב שלי לא נשאר שיער, זה הדבר האחרון שאתם רוצים לעשות. אני יודעת שזה נשמע קצת נגד ההיגיון, כי הרי כמה שפחות יש לנו פרווה, ככה בתיאוריה לכלב שלי פחות חם, נכון? אבל האמת היא שזה בדיוק הפוך. כי תחשבו שאותה פרווה שנועדה לבודד, את הקור של הכלב שלי בחורף עושה בדיוק את אותה עבודה בקיץ. עכשיו אם אני לא משאירה שום שכבה של פרווה ומורידה את הכל עכשיו האור של הכלבים שלנו חשוף לשמש וזה יכול להוביל לכוויות. חברים, שימו לב לדבר הזה. הטיפ הבא שאני רוצה שניכנס אליו שהוא סופר חשוב ואני רוצה שתיקחו את זה ככלל כשאנחנו הולכים ברחוב אל תשכחו לנו יש נעליים הרגליים של הכלבים שלנו חשופים, כן נכון יש כריות, נכון האור שם יותר גס, אבל עדיין הכלבים שלנו מרגישים חום. אז מה אנחנו יכולים לעשות עם זה, ואיך אנחנו יכולים למנוע כוויות ברגליים של הכלבים שלנו, בעיקר אם זה גורים באזור הזה יותר רך או אם יש לנו כלבים קטנים? אז דבר ראשון ככלל, בואו נבין שכמה שהמדרכה או האזור שאנחנו הולכים עליו כהה יותר, ככה הוא סופח פנימה יותר חום. מה זה אומר אם אני הולכת עכשיו על אספלט או על מדרכה שהיא בצבע אפור היא כנראה תהיה הרבה יותר לא הרבה אבל היא תהיה יותר קרה מאשר אם אני אלך למשל על בטון בצבע שחור של הכביש אוקיי עכשיו לתוך המשוואה הזאת אני רוצה שנוסיף את הדבר של אם אנחנו יכולים למצוא מקומות שיש שם אזורים עם חול עם דשא ואני שמה דגש גדול עם דשא כי דווקא הדשא הכי פחות צופה החום, ולכלבים שלנו הכי נוח ללכת עליו עם הרגליים על הרצפה. אז פעם הבאה שאתם יוצאים לטיולים שימו לב שאתם מנסים להימנע מאספלטים כל אזור שיש בו חול אוקיי? או אדמה או דשא במצב אידיאלי תנסו שהכלב שלכם ילך על האזורים האלה של הדשא של החול ופחות על האספלט ואם כבר אין ברירה אז לפחות לנסות שזה יהיה על המדרכה וכמה שפחות על הכביש. מה לגבי אימונים ואילופים? חברים, כשאנחנו יוצאים החוצה בשיא החום והשמש קופחת, זה לא הזמן לעבוד עם הכלב שלי על שב, ארצה וכל מה שכולל פקודות של להישאר במקום. כי כמו שאמרנו קודם, אני רוצה שניזכר, הרי האזור היחידי אצל הכלב שלנו, שאיכשהו בנוי לחום, זה הכפות רגליים, נכון? בעצם איפה שיש את האור היותר קשה. הטוסיק של הכלב שלי, האזורים האלה של הכלב שלי לא בנויים לחום, בטח שלא של המדרכות ולא של האספלטים, וכמו שאמרנו קודם, אני ארצה לנסות להימנע מלהישאר במצב סטטי במקום. אוקיי? Okay? מה זה בעצם אומר? שתחשבו שאם עכשיו אני מבקשת מהכלב שלי לשבת... אני משיבה אותו בתוך החום הזה על אזור שיכול להיות שמאוד מאוד לא נעים לו אז אם אנחנו עושים את הדברים האלה שוב אין שום בעיה שנתרגל אבל כמו שאמרנו קודם באזור שאו שיש שם צל שזה מאוד מאוד חשוב או שאנחנו עושים את התרגילים האלה על הדשא וזה כולל גם עמידה במקום חברים כי הטעות הקלאסית שאנשים עושים שאני שמה לב לזה הרבה מאוד פעמים זה מעברי חצייה חברים אנחנו הרבה פעמים הרי הולכים במדרכות ואנחנו לא עוצרים לשנייה בכלל לחשוב שאם עכשיו אני צריכה לחצות כביש ויש לי רמזור אדום ואני עומדת והכלב עומד איתי עם ארבע רגליים על המדרכה באיזשהו שלב זה מתחיל לשרוף. אני רוצה להביא לכם דימוי שאולי טיפה יוכל לנטה ולהסביר לכם את זה. מכירים את זה שאתם בים? למה אנחנו תמיד רואים אנשים יחפים רצים על החול? ניסיתם פעם להישאר ולעמוד במקום? כי כשאנחנו מתחילים ללכת או רצים, אז אנחנו כל פעם מנתקים את הרגל נכון מהחום ושמים אותה עוד פעם. תחשבו שאם אני נשארת במצב סטטי, אז גם יש לי שטח פנים שהוא הרבה יותר גדול, ואני בעצם עומדת ומביאה להיווצרות של כוויות אצל הכלבים שלנו ברגליים. אז אם אנחנו צריכים לחצות עכשיו רמזון לצורך העניין, או לעצור לחכות באיזשהו מקום, תמיד תחפשו את הפינה הקטנה הזאת שיש שם צל. אוקיי, זה יכול להיות איזשהו עץ באזור. זה יכול להיות איזשהו בניין, גם אם זה אומר ששנייה אנחנו עומדים קצת יותר רחוק מהמעבר חצייה זה בסדר, עדיף לחכות שמה שהרמזור יתחלף. אם הגעתם למצב ואין שום אופציה של לעמוד בצל כי פשוט אין, אה, לא יודעת אתם, עוברים מקום אין גגות, אין בתים, אין עצים, אז עד שאתם לא עוברים תנסו לפחות ללכת במקום, אוקיי? בדיוק כמו שאמרנו קודם, בשביל לייצר את התנועה הזאת ולא להישאר במצב סטטי שהכלב שלנו עומד עם ארבע רגליים בלי יכולת לזוז על המדרכה שהיא מאוד מאוד רותחת. זה סופר סופר חשוב שנשים לב לדברים האלה. ועוד כלל שמאוד מאוד חשוב שניקח בחשבון ונבין זה כל מה שקשור למתן מים של הכלבים שלנו בקיץ ואני רוצה שנראה על זה סרטון שמסביר את זה לפרטי פרטים. בואו ניפגש שם.